אתם יודעים מה הסימן שאתה מרגל הכי טוב בעולם? לאן סטרלינג. כולם מכירים את השם. אל תתבאסו כל כך מהפסד. לפחות פגשתם את לאן סטרלינג. תודה. די, לחזור לעבודה. תחזרו ל... זה יותר מדי. בעצם זה מרגיש די בול. אבל עדיין, תחזרו לעבודה. הסוכן סטרלינג! רגע! עבדתי על משהו בבית, זה ישנה לתמיד את עולם הריגול. זה נקרא הסוואה ביודינמית. תדמיין, שאני גורם לך פתאום, אתה מוכן? תנו בתופים. להיעלם פשוט. למה אתה אומר את זה ככה? ליצור אפקט. ב-2019. הדור הבא של טכנולוגיות ההסוואה, אתה לא יכול במקרה להשיג אותה מיד, נכון? אני יכול כי במקרה אצלי ביד. נו, תביא. ברור, רוצה משהו לשתות? אולי מים? תחליף מזון, אז לי... שתינו משהו. בוא, דיאט תמיד מלווה בטעם לוואי מוזר. נו, איפה הטכנולוגיה? כן, נו, שתית את זה. מה קורה לי ליד? זה עובד. הנסיין מפגין חוסר התמצאות. וולטר, מה עשית? היי לנס, בוא תביט בי. להביט איפה? אני לא יכול לא להביט בך, וולטר. אני רואה את התחת שלי ואת הפרצוף שלך באותו הזמן. מרגלים לא רגילים. יונים נמצאות בכל מקום ואף אחד לא שם לב אליהן. גיא, מה יש לך? זו הצורה המושלמת בשביל מרגל. כדאי שתעשה לי אנטי ציפור, תכף ומיד. זהו, אני כבר לא צוחק איתך. אנטי ציפור. אני מרים את הכל. אני לא אמור להרים עליך את הכל. אני צריך שתעשה לי אנטי ציפור, וולטר. טכנית, סיפרת את עצמך. אני הולך להכתיף לילד הזה. בקרוב, בבתי הקולנוע.